גם אותי בגעגועים, כמו שאנחנו שומעים, חוזר בכמה משיריו של נתן ונתן, שירים שגם הולחנו. נחשה ונתן כתבו כ-100 שירים משותפים. הקשר ביניהם נוצר באמצעות זאב חבצלת, שהיה חבר קיבוץ בית אלפא, במאי, שהכיר גם את נתן מקיבוץ שרית וגם את נחצ'ה מבית אלפא, ואמר להם, למה שלא תתבקשו, תעשו משהו ביחד. זה התחיל במחזמר לילדי קיבוץ שרית, על פי הנסיך הקטן. מאז הכימיה ביניהם עבדה שוב ושוב לאורך שנים, וחופים הוא באמת אחד השירים, אני חושב, הכי מושמעים ומוקלטים מבין כל השירים שהם כתבו יחד. כ-70 ביצועים יש לשיר הזה. מה שאתם אולי לא יודעים, שבעצם נתן כתב את השיר בעקבות נחל ספציפי, נחל חדרה, שזורם באזור בו נמצאת כיום תחנת הכוח של חדרה. הנחל הזה היום כבר מגיע אל הים, כי כשבנו את תחנת הכוח פילסו לו דרך, אבל בעבר הוא לא ממש הגיע עד הים, אלא פשוט נעלם לאט לאט בחולות. ונתן, שהיה עד למראה הזה, כתב על פיו ב-1959 את השיר שלו, חופים הם לפעמים געגועים. זה נכתב כשיר ספר, הוא לא חשב שמישהו ילחין את השיר, אבל כשהוא שמע את המנגינה של נחצ'ה, היא כל כך מצאה חן בעיניו, שהוא נענה לפנייתו והסכים לשנות את המילים שלו כדי שהם יתאימו לאותה מנגינה של נחצ'ה. אנחנו נשאיר את הערב יחד עם חני לבנה, שהשתתפה במופע חופים משיריו של נחום מימן, שהוא עלה באמצע שנות ה-80, ואני מזמין אותה לבמה, חני לבנה. ולפני שהיא תשיר, אנחנו נשמע את נתן יונתן קורא את מילות השיר שלו, כפי שהוא כתב אותם במקור, לפני שהוא שינה אותם כדי שיתאימו למנגינה של נחצ'ה. בבקשה. חופים הם לפעמים געגועים לנחל שאהב. יש במקומות שלנו נחלי אכזב. ראיתי פעם חוף שעזבו הנחל ושכחו, והוא נשאר עם לב שבור של אבנים וחול. גם האדם יכול שישאר נטוש ובלי כוחות, כמו החוף. אף הצדפים כמו שחפים או כחופים, גם הצדפים הם לפעמים געגועים לבית שהיה, ורק הים שר שמה את שירם. כך בין צדפי ליבו של האדם שרים לו נעוריו. Thank you.
תודה גם לך, נחצ'ה, על השירים הנהדרים שהלחנת. תרשו לי גם בשבילכם לברך אותך, נחצ'ה, בהרבה בריאות ומזל טוב מראש, כי אתם אולי לא יודעים, אבל בעוד חודשיים בדיוק, בשישה במאי, יום העצמאות, נחצ'ה יהיה בן 80, נכון? ואין יותר מתאים לדעתי, אתה יחזק לי לחגוג לך באמת את יום ההולדת ה-80 שלך, אז מזל טוב מראש, ובטח נדבר ונעשה משהו גם בעניין הזה. למרות שנתן יונתן נולד בקייב שבאוקראינה, ונחצ'ה נולד בריגה שבלטביה, לא כל השירים שלהם יצאו בדבר רוסי. נחצ'ה אהב לנסות תמיד גם מקצבים אחרים, כמו למשל השיר הבא, שהולחן במקצב הג'אז, הבלוז, שהגיע לארץ באמצע שנות ה-60, בקיבוץ בית אלפא, למען האמת, לא בדיוק השתגעו על הסגנון הזה, אבל נחצ'ה, כמו תמיד, היה עקשן, ומי שנתנה לשיר הבא לגיטימציה, היא נחמה הנדל, שהקליטה אותו ראשונה, הייתה כוכבת גדולה מאוד באותם ימים, בליווי הגיטרה שלה, אחר כך גם חנה אלברשטיין הקליטה את השיר הזה, שנקרא צבעי הזמן, בערב השיר אותו זמרת מצוינת, בת ראש העין, שהיא גם מורה לפיתוח קול, מיכל כהן, בבקשה. מנהלים של החברה, את מי כדאי להחתים להם, לחברה כאן, מבין האומנים הצעירים שהוא טיפח, הוא הביא להם את חווה אלברשטיין, את צוות הפרברים, וגם את צוות הרום, שהיו שניים יוצאי הלהקות הצבאיות, ציון גולן, ציון צדוק ודני גולן,
בנח שגם נתן להם שיר ומתנה לאלבום הבכורה שלהם שיצא אז ב-CBS. והשיר הזה הפך ללהיט ענק, שיר אהבה ישן על אניטה ופואן, שכל מי ששר כאן הערב ביקש לשיר את השיר הזה. אבל אנחנו העדפנו ללכת על המקור. ציון צדוק אומנם נמצא בלוס אנג'לס, ודני גולן חזר בתשובה לפני כמה שנים וכמעט ואינו מופיע על הבמה, אבל הערב הזה הוא הסכים במיוחד לזכרו של נתן ולכבודו של נחצ'ה לחזור ולשיר כאן יחד איתכם את השיר שאיתו הם התחילו את הדרך, שיר אהבה ישן על אניטה ופואן, הערב שוב עם דני גולן. עזר בתשובה, נכון. שימו לב לקול שלך. זמר לבני, שנתן כתב לבנו הבכור ליאור, כשליאור היה בן 3.
כעבור 18 שנים נהרג ליאור בנם של צפירה ונתן יונתן, שפיקד על מחלקת טנקים בגזרה הצפונית של תעלת סואץ. ליאור נפל ביומה הראשון של מלחמת יום הכיפורים, שעתיים אחרי שפרצה המלחמה, כשהוא חשוף בצריח על גדות התעלה. נחום הימן, שהכיר כמובן את ליאור עוד מילדות, הלחין לזכרו את השיר המרגש הזה, ודני גולן הקליט אותו בפעם הראשונה לתוכנית משיריו של נחצ'ה ששודרה בגלי צה"ל. אז בוא תשאיר לנו אותו גם הערב, כמו שאתה יודע. צעיר שמתייחסת לשיר הזה. הקטע הוא מסרט שהפיק משרד הביטחון. נתן שוחח פה עם שלמה ארצי על השירים ועל מה שביניהם. בבקשה. חלפים שלי כמוני וכמוך, שכל ימייך את יפי האור שלנו את תיזהרת לכל רואה. המילה רואה כתובה במסחרות שונות, לפעמים באלף ובאלף. אני באמת כתבתי שם רואה. כלומר, כאילו הייתה פה רואה, תשקר, רואה בעין, כאילו גישה ורואה ורואה. בשביל להתאים את השיחה הזאת אל הנוף של סביב, שנתיר לבדואים שנותנים שם בנחל קרקרה, בגלל עינון, בנחל קור, אבל קורן. אבל הרואה הזה מדבר על הרואה שלו בלשון שחלקה היא טבעית, היא יומיומית, וחלקה היא פילוסופית. כי בסופו של דבר השיר, כל שיר שואף משמעות. אני דווקא מצאתי בשורה הזאת אירוטיקה.
הרבה יותר קל. כי זה עוד את כל היופי שלך וכל הזאת שעבר. נכון. וזה היה משמעי, כי מה שחשוב באמירה זה לא כל כך מה שאתה אומר, כי איך שאתה אומר את הדברים. האופן שאתה אומר אותם. והאופן הזה מקורו ברגש עמוק מאוד של קרב. אז הנה הארדופים, דני גולן, בבקשה.